סרטון שלישי, תכירו. זה כלב מטומטם שאוהב לאכול דשא. עכשיו הוא לא רוצה, אבל זאת כלבה מטומטמת שגם בשים לה בזה נבער. זאת כלבה שאוהבת להשתולל, אוהבת לרקוד, להשתגע, וכולם לא יגיד לה צ'וצ'ה לא צ'וצ'ה לא לרקוד, רק לא לרקוד, כי את רוקדת מכוער במילה, וגם בשמאל לימיניה רוקדת מכוער. אז יאללה ביי. תסתכלו, אם לא הסתכלתם על כל הסרטונים, תסתכלו. אם לא הסתכלתם על כל הסרטונים, תסתכלו עליהם. סרטונים של עושה. ומה עושה פה רובה? נחש מה? נחש מה? כמובן שנתתי לו פור, אז לא נורא.